שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא איך להתמודד עם קנאה זוגית. זאת אומרת, בן אדם נמצא בתוך מערכת יחסים זוגית ויש שם תופעה של קנאה. לדוגמה, גבר נמצא עם בחורה והיא מקנה לו, מפריע לו שהוא מדבר עם בחורות אחרות לדוגמה. עכשיו, כאשר אנחנו שואלים איך להתמודד עם קנאה בזוגיות, יש פה שני צדדים. יש את הצד של הבן אדם המקנה, איך הבחורה צריכה להתמודד עם זה שהיא קנאית, ויש את הצד של זה שמקנאים לו. הגבר לצורך העניין, שהחברה שלו מקנה לו על זה שהוא בקשר עם בחורה אחרת לצורך העניין, או מי שמתחילה איתו, מה שזה לא יהיה. עוד פעם, יש את הצד של המקנה, ויש את הצד של זה שמקנאים לו. אז איך להתמודד עם זה? אז אני אסביר בגדול את הסיפור. מה המהות של קנאה? המהות של קנאה זה שיש שני אנשים במערכת יחסים זוגית. הבן אדם, יש אחד מהצדדים, נגיד הבחורה, היא רוצה להרגיש תחושות מסוימות טובות. והיא מצפה לקבל את התחושות האלה דרך היחס של הבן זוג שלה אליה. זאת אומרת, יש בן זוג, אתה אמור, מבחינתה של הבחורה, אתה אמור לתת לה יחס מסוים כדי שהיא תרגיש טוב. עכשיו, מה המהות, מה זה קנאה בעצם? זה מה בעצם הבחורה אומרת, אתה מתנהג בצורה מסוימת שגורמת לי להרגיש רע. או יש משהו שאתה עושה שגורם לי להרגיש רע. או שאתה התחלת עם בחורה וזה עושה לי רע. או שחייכת לבחורה וזה עושה לי רע, או שבחורה חייכה אליך ולא ירקת לה בפנים שזה עושה לי רע, כל אחד והטירוף שלה, או כל אחד ומה שזה לא יהיה, לא משנה. עכשיו, בעיקרון יש שתי דרכים להתמודד עם קנאה. צריך להבין תפיסתית שיש פה שתי דרכים להתמודד עם קנאה. דרך אחת אומרת, בוא נשים את האחריות אצל זה שמקנאים לו. זאת אומרת, אתה בתוך זוגיות. מה זה אומר זוגיות? זה אומר שאתה מצפה לקבל ממנה משהו מסוים, יחס מסוים. גם היא מצפה לקבל ממך יחס מסוים. אם היא, הבחורה, לא מקבלת רע לה כשהיא איתך, אז מי אחראי לזה? אז יש פה שני אנשים שיכולים להיות אחראים לזה שרע לבחורה. אפשרות אחת היא שאתה לא מספיק טוב במשהו שאתה עושה, ולכן רע לבחורה. מה אתה צריך לעשות? לדוגמה, אם אתה אחראי, אתה צריך לאהוב את החברה שלך יותר, לפרגן לה יותר, להעריך אותה יותר, להקשיב לה יותר, להיות נחמד יותר, לשנות משהו בהתנהגות שלך, להעניק לה יותר אהבה. משהו בך, אדוני, אתה לא מספיק טוב. אתה לא משדר לה, אתה לא נותן לה בת זוג שלך מספיק ביטחון. אתה לא נותן לה מספיק תחושת יציבות, אתה לא נותן לה מספיק תחושת ערך, אתה גורם לכך שהיא תהיה חסרת ביטחון, אתה לא מספיק נותן לה את מה שהיא מצפה, ולכן מי צריך להשתנות? אתה. זה דרך אחת להסתכל על זה. ואיך אתה יכול להשתנות? או בזה שנגיד תפסיק לדבר עם הידידות שלך, או בזה לדוגמה שתעניק יותר, נגיד שאתה חייב לדבר עם מישהו מסוים, אז אתה צריך להעניק יותר אהבה. אתה אחראי לזה שהחברה שלך קנאית. אתה אחראי לזה. כי אתה בזוגיות, ובזוגיות אתה אמור לעשות לבחורה הזאת טוב. כמו שהיא אמורה לעשות לך טוב. זה דרך אחת להסתכל. זה דרך שנייה אומרת, נכון שאנחנו בזוגיות, אבל מי שאחראי לזה שרע לך, זה את. זה לא אני. נכון שאנחנו בזוגיות, נכון שאת מצפה, שאני אעשה לך טוב, זה נכון, אמת לאמיתה. אבל אני לא יכול למלא לך את כל הרצונות שלך. זה שאת מפחדת, נגיד זה שאת מקנה, ואת אומרת שזה גורם לך להרגיש שאני לא מספיק אוהב אותך, לא מספיק מעריך אותך, את מרגישה חוסר ביטחון בקשר, את מרגישה בדידות, את מרגישה מה שזה לא יהיה, האחריות היא עלייך. נכון שזה משהו בהתנהגות שלי, אבל לא ניתן לצפות מההתנהגות שלי, או אני לא רוצה שתצפי שההתנהגות שלי תמלא לך את כל הצרכים הרגשיים שלך. זה נכון שאנחנו בזוגיות, אבל זה לא אומר שאני צריך למלא לך כל הרצונות שלך.
ולכן את צריכה ללמוד להרגיש טוב, לא להיות תלויה רגשית, להתמודד עם הפחדים שלך, עם הבעיות שלך, עם התסביכים שלך, עם מה שזה לא יהיה, כי האחריות הרגשית למה שאת מרגישה היא עלייך. זאת אומרת, עוד פעם, זה נכון שמשהו בהתנהגות שלי, אם אני אשנה אותו, אז יהיה לך יותר טוב, זה נכון. או שכן או שלא, אבל נניח שכן. זה נכון שאם אני אעשה ככה, ואם אני אוהב אותך פי אלף, את תירגעי, זה נכון. אבל זה שאם אני אשנה את ההתנהגות שלי, זה יגרום לך להרגיש יותר טוב, זה לא אומר שבשביל שתרגיש יותר טוב, אני חייב לשנות את ההתנהגות שלי. כי יש עוד משהו שיכול לגרום לך להרגיש יותר טוב, אם תטפלי בחרדה שלך, בטראומה שלך, בפחד שלך, בתסביכים שלך עם עצמך. לא קשור אליי. זאת אומרת שהבחורה שרע לה עם עצמה, בגלל שאתה, נגיד, מתנהג בצורה מסוימת, אז מה העובדות? עובדה היא שאתה מתנהג, יש לך נגיד ידידות, ורע לה. זה עובדה. עובדה שהיא טוענת שאם אתה תתנהג בצורה מסוימת אחרת, היא לא תרגיש רע. זה גם עובדה. אבל זה לא אומר שבתוך המערכת יחסים הזאת, אתה אחראי או היא אחראית, כי יכול להיות שאתה אחראי לשנות משהו בהתנהגות שלך כדי שהיא תרגיש טוב. ויכול להיות שהיא אחראית לשנות משהו בהתנהגות שלה כדי שהיא תרגיש טוב, ואז אתה תרגיש טוב מזה שהיא מרגישה טוב, כי אתה צריך גם שהיא תרגיש טוב. אתה אחראי לזה שהיא תרגיש טוב, אבל יכול להיות שזה באמצעות זה שאתה תשתנה. יכול להיות שזה באמצעות זה שאתה תעודד אותה לשנות את עצמה. בקיצור, בוא נבין שוב. קינה, זה אומר שאחד מבני הזוג מצפה לקבל משהו מהבן זוג השני, הוא מצפה לקבל רגש מסוים מזה שהוא במערכת יחסים מסוימת. וצריך לדעת שאין פה תשובה מוחלטת לשאלה מי אחראי לזה, ואין תשובה מוחלטת לשאלה מי אשם בזה, ואין תשובה מוחלטת לשאלה מה צריך לעשות. כל מקרה לגופו, לעניינו וכו' וכו'. הבחורה הרבה פעמים תעדיף במקום שהיא תשתנה עם עצמה, או הגבר הקנאי, זה לא משנה, הוא יעדיף במקום שהוא עכשיו צריך לשנות את עצמו, הוא יעדיף למה אני צריך לשנות את עצמי, תשני את עצמך ואז יהיה לי יותר טוב איתך. אבל זה לא בהכרח יעבוד, לא בהכרח שזה אפשרי, לא בהכרח, יש גם את הצד השני, הצד השני אומר, אדוני, נכון שאתה בזוגיות, אבל זה לא אומר שעכשיו היא צריכה לעבוד בלרצות אותך. אתה צריך לשנות את עצמך כדי שתוכל להיות איתה. קיצור, תזכרו, קנאות, שני הצדדים יכולים להיות אשמים בה, בקנאות. וזה דבר אחד שצריך להבין. דבר שני צריך להבין, זה שאם אחד מבני הזוג ישתנה, זה אומר ולשני יהיה יותר טוב, זה עדיין לא אומר שזה שרע לך, זה רק בגלל ההתנהגות שלו. זה עדיין לא אומר שאם לך רע, ואתה אומר, אם היא תשתנה, יהיה לי טוב, נכון, אבל זה לא אומר שרע לך בגלל, או רק בגלל שהיא כזאת, כי גם אתה צריך להשתנות, גם אם אתה תשתנה, יהיה לך יותר טוב. זה לא, לכן לא צריך לעשות את המניפולציה, כי אנשים עושים מניפולציה, באים לבן זוג, הבחור בא לבחורה, אומר לה, כן, אבל אם את לא תעשי את זה, יהיה לי טוב, אז את השמה שרע לי. לא, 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 אדוני. נכון שאם היא תשנה את ההתנהגות שלה, אולי יהיה לך יותר טוב, נכון, אבל עדיין זה שרע לך זה גם בגללך, כי גם אם אתה תשנה משהו בראש שלך, גם יהיה לך יותר טוב. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב, להרגיש טוב לבד בתוך זוגיות, תלות רגשית, קנאה בזוגיות, להתמודד עם בן זוג קנאי, בת זוג קנאית, להתמודד עם קנאות בזוגיות, אחריות אישית בתוך זוגיות, לקחת אחריות בזוגיות, כל הדברים האלה ולקבל מידע נוסף. אני אוסיף עוד דבר, שכל מה שאמרתי עכשיו נכון לגבי המציאות באופן כללי. בן אדם במערכת יחסים עם המציאות. הבן אדם מתלונן על המציאות שהיא לא מספיק טובה. עכשיו זה נכון שאם המציאות תשתנה יהיה לך יותר טוב. אבל אולי גם אם אתה תשנה משהו בעצמך יהיה לך יותר טוב. לא חייב שהמציאות תשתנה. נכון שאם תהיה בריא יהיה לך יותר טוב. אבל אולי אתה צריך לשנות משהו בחשיבה שלך כדי שגם כשאתה חולה יהיה לך טוב. מי החליט שהמציאות צריכה להשתנות עבורך? אולי אתה תשתנה עבורה. כל מה שאמרתי קודם נכון לגבי כל מערכת יחסים באשר היא. ושיהיה בהצלחה.